המאה ה-19. ארץ התקומה. חירות. שוויון. רומנטיקה. והמצאה האחרונה בהחלט. אומות. קבוצה אתנית עם טריטוריה ולשון משותפת. בלגיה נגיד. שוויצריה. זאת אומרת מקסימום שתי שפות. היסטוריה. וטריטוריה עם מספח באפריקה. או הודו. פיינדר. כימאי. שותף במהפכה התעשייתית. טורף את יסודות הטבע. מפעל הסוכר של זייצר. על יד קיר. אישה. ושני ילדים. בת ובן. הרגע. מוטי! סנדרנית בחסד. התמחות שופן. כימיה יוצא דופן. בין יהודייה ואנטישם. למרות שיהדות בשבילה ובשבילי, זה בני דודים לבושים בשחור, בלוויה מתמדת. את בית הכנסת מבפנים, לא ראיתי בין בר המצווה לחופה. אוסים, איך היה הטקס? משמר כבוד בחצר המרכזית, החטף, סק! הוד מעלתו, כימאי ראשי בבית החרושת לסוכר של זייצר. כן, הזקן עשה נאום, צעיר, דינמי! ברכה לפלך קייב וגאווה לבני הדת משה. כן, הוא לא ישכח. ישכח? מה זאת אומרת? מעכשיו כל כנס סוכר שנכנס למפעל עובר ברית מילה. אתה יכול לצחוק, אבל זו באמת פעם ראשונה שיהודי... ברטה, עכשיו את. אתה צודק, אבל תודה שקל להידבק. אז הנה לך תרופה. מענק מיוחד. נברשת לסלון. סנטר חדש, כנף. אוסיפ, אתה בטוח? לא יעזור להם ברטה, אחרי המהפכה. גם הגמרים לא יזכרו מי הרג להם את ישו. קייב, משפחת פיינברג מתנחלת בך. לאט, אבל בטוח. ב-1881, מאה מזדקנת. באמצע מרס לפנות ערב, ראיתי את רוח הזמן מדברת. אלה לראות חומרים חומרים ופגרי ספרים, מגילות שרופות ושמשות עופות וכתמי הדם ושברי אדם. ואלה לשמוע מצהלות סוסים וקירות קורסים, קול ענות תרועה, זעקה קרועה ומשק עלות וצבחות בלולות. ובאלה לגעת חרסים שבורים, רעפים פזורים, רסיסי זכוכית ואבני משחית. ואלה להריח לפיד אשם ורמץ אשם ובשר חבוך ותפתי אבוך. ואלה לטעום אני אבק וגלי נחמת ריקחון מתוק ודמעות תינוק. המשטרה שולטת במצב, שולטת בכל הרוב, אין חצי שוטר, כולם בפנסיה. את החנות במול ניפצו לרסיסים והוא שכב שם, חיוור, כמו מת, דם מהמצח, אשתו, צווחת, והילדים, והם עוד יצאו בחסד. כן, בית הכנסת מול לפיד, בוער, כביר, פתאום התחלתי להצטער שלא אזכור כמעט איך הוא נראה מבפנים. שניים הגיעו עד הפתח. ניצצתי בהם עם סופי על הידיים. בשתי דקות ראיתי את כל החיים שלי עוברים. מה יהיה עושים? לא יודע. אולי איך לא נהיה? שם בכיכר נדמה לי שראיתי. מה? Страх врагам
כמעט. ב-13 במרס עצרו את הצער. ביום ההוא ראיתי אותה בפעם הראשונה, חלמתי אותה כבר, זה בטוח. אבל איפה? משפי סטודנטים? היידלברג, באזל? אולי בילדות משתצפת החוף בים השחור, ירחיים, פלדה. הכרתי כל תו בפניה כאילו ציירתי אותו במו ידיי. אבל אני יודע גם שעד אותו היום לא ראיתי אותה. הייתי מהפכן איתה. יחד רצחנו את הצער. יחד עמדנו בכיכר וחיכינו לשוטרים. אחר כך הפרעות, מוות ליהודים, ברטה! והמהפכנים שלי, מה איתם? איפה הם נעלמו? בקייב, שרק אתמול הייתה לי בית, עכשיו הייתה לי בור שחור. היא נעלמה לי. בין הררי נוצות ומשברי זכוכית, בין לובן ירחיים מפרפר מאונס, לבגרי בובות של בד. ואז היא נקלטה לי שוב. מדבר של חול, בשמש ושמיים אחרים, לא קרים, לא אגמים של שווייץ. נוף אלגורי של תמונות מספר ביבלי המצהיב. ארץ הצבי. חלום. בדואים, בורגנים, ערבות אוקראינה. היי, רוברטה! תיזום הופעות מפלדיבוסטוק ועד ורשה. ואת ואוסיק מסודרים בחיים. עד כדי כך, אפילו מחוץ לתחום המושב? יהודיה או לא יהודיה, כל רוסיה תשתתח לרגליים. למה רק רוסיה? ומה לגבי הגירה לחוץ לארץ? הממשלה לא תתנגד, הגבול המערבי פתוח ליהודים. שמעת ברטה? בינה, ברלין, פריס, לונדון, כולן פרוסות לרגליים. ואוסיק מתפטר מבית החרושת לסוכה והופך לבומבוניירה. לא, ויינברג, עקרת בית. מישהו יצטרך להשגיח על הילדים. קניתי. ושתדע שאני מתכוון ברצינות. תעשי ממה שאמרת. כבר עשיתי. ואת העוגה? אתה עוזב את זייצב? אתה לא מדבר ברצינות. ואתה? קראתי את המכתב שלך, פיינברג. למה לעזור אותנו? אם זאת תוספת שכר... לא, אדון זייצב. יש לך הצעה אחרת? בית חרושת לסוכר יותר מתוק? אני עוזב את רוסיה. יודלי, יודלי, יודלי. עוזר לשוויצריה, הסבה מקצועית לשוקולדה. לא. גרמניה? אמריקה? יוסף חושב לנסוע לארץ ישראל. יוסף? אני נוסע לארץ ישראל. זה אוסיק, בפלסטינאית. ומה איתך והילדים? פלסטינה! ממה שאני ידעתי, אתה בשירותים דווקא מחסל פמפלטים סוציאל רבולוציונריים. כבר לא. אנחנו נצטרף. אחר כך. אני יודע, פיינברג, הזגוגיות ברובע היהודי לא התנפצו לפי מפתח סול, אבל לא צריך להיות ישר משורר. גם אם שברו חנות בעיר או שתיים, לא מוכרחים לרצוח עוד איזה צער או ללכת למדבר. זה בסדר, אדון זייצב. אין לי תוכניות לגדל שערות וציפורניים ולגנוב ממך סכין בשביל הגרדרוב. אתה טוב, פיינברג. חימה אל השיעי, בעוד שנה מנהל ייצור זו... זו עמדה מכובדת בשביל... לכל הדעות. בן כמה? 26, 7, כל החיים עוד לפניך. ברטה שלך? מקסימה. את הבלדה של שופן לא שמעתי מנגנים יותר ברגש מאשר בסלון שלכם. אתה לא ספסר ומלווה בריבית, אף אנטישם לא יתאפל אליך, גם אם ירשו לו. ולא ירשו. היה משבר. משבר? תקרא לזה משבר ביחסים בין רוסים פרבוסלבים לבין רוסים בנדת משה. הממשלה לא תיתן למאומות לפרוט שוב, אתה יודע מה אני חושב על המהפכנים שלך. אתה קראת את הפמפלט שלי. משולחנו של ליברל, הרהורים על הרדיקליות, 15 עמוד רובל אחד. אבל שמדובר על שוויון זכויות, אני תומך נלהב. לאיכרים, לפועלים, גם ליהודים. כאן יודעים מספיק טוב צרפתית כדי לקרוא הוגו, והסוכן שלי בלונדון מספר שגם בפרלמנט מדברים עלינו.
אנגלית עם סימני פיסוק. אנחנו לא אוכלי אדם. מחר אולי תפרוץ איזו מאומה באיזו עיירה, אבל זה לא יהפוך לתופעה כללית. אתה צוחק ממני, אדון זייצר. אתה לא ראית כמו כולם את הפיגורות שהופיעו כאן שלושה, ארבעה ימים לפני הפוגרום, ושתו לחיים עם קצינים במשטרה. אותו סיפור בכל מקום. מכים את היהודים, והמשטרה בדיוק הלכה לשירותים. לי, אדון זייצר, באופן אישי, יש חשבון עם הרבולוציונרים, שלא נקפו אצבע להגן על היהודים. ונזכיר לך מה עוד אמר הצאר. אבינו, שורש. שורש כל הפוגרומים בהשתלטות הכלכלית של יהודים ברוסיה. היהודים מנצלים את העם הרוסי כדי להרוויח. המאומות רק יזרזו את התהליך הליברלי. האינטליגנציה הרוסית... סלח לי, אדון זייצר, מה זה בדיוק אינטליגנציה רוסית? הגרף טולסטוי, שמעת ממנו? או דוסטויבסקי, שאצלו הז'ידים שותים את דמו של העם הרוסי, או אולי הליברל, טורגניב, שתולה את הז'יד כסרסור ומרגל, ואחר כך קורא למתינות בשני הצדדים. לא, אדון זייצר, שוויון זכויות לג'ידים. לא יהיה כאן. בטוח, רוסי. ולא יהיה עד שהרומנוב הזה לא יהיה כמו אבא שלו. עד שלא נשרש את הקפיטליזם בכל מקום. חבר ולרי ניצ'אייב, בעל הפמפלט, יישומי משנתם הסוציו-כלכליים של מרקס ואנגלס בחברה אגררית. קדם תעשייתית. חולק בין חברי תא המחתרת בקייב. 9 עמודים ונספח. בני רובה לכיסוי ההוצאות. יופי, ניצ'אייב. ומה אני אמור לעשות בינתיים? ואחי, בני מימון. לחכות שיעשו לנו את הבית, את החנות, את בית הכנסת? אוסי, זה מאבק אכזרי, אבל ההיסטוריה איתנו. כשהמשטר ישתנה, ישתנה גם המצב של כל הנרדפים. זה טוב, רק שאלה קטנה ולרי. מה בינתיים? מה עושים עכשיו? מארגנים את השורות ומחכים להזדמנות. דיאלקטיקה, זה העתיד, בחור. אני דווקא רציתי לחקור את העבר. אומה, תרכובת בלתי מזוהה. אבל אם אני לא אומה, למה בכל פעם שמישהו נזכר בגאוותו הלאומית, הוא קודם כל מחטיף לי מכה בראש? הלכתי לספרייה ומצאתי 11 כרכים. תולדות היהודים מימי קדם ועד ימינו, היינריך גרץ. פתחתי את הכרך הראשון לחפש היסטוריה, ומצאתי תיאור מפורט של ארץ ישראל. תרד מהמיתוס הלאומי, אוסיפ. הדייסה הזאת משרתת רק את המעמד השליט. תוקעים לפרולטריון איזו זהות לאומית להשיח את האדם מהמאבק האמיתי. את הדיקטטור ואת השיטה שלו צריך לחסל דחוף. לפני שיחסלו את כל העיתונאים, הסטודנטים, היהודים ועוד השד יודע מי. ומי שיעשה את זה צריך להיות מפלצת, לדרוך על גוויות של יהודים. כעת, של יהודים, אחר כך של עוד מיליונים. אדם יהיה לשמן על גלגלי המהפכה, זוכר? תאמר לי בטובך, ניצ'אייב. ואם תקבל הוראה, נניח לארגן פוגרום קטן ביהודים, לשפוך קצת שמן על גלגלי המהפכה. תעשה את זה. אף אחד לא ייתן הוראה כזאת, אתה מדבר שטויות, מה קורה לך עושה? לא ענית. טוב, אז אם אתה ממש מתעקש, כן, ואני לא מתבייש בזה. מי שלא מוכן לעשות את הכל... הבנתי. זאת הסיבה מדוע הפסקתי להתעניין במהפכה שלכם. למה אנחנו מחכים? לעוד משלחת אל אבינו רב החסד, להתרפס קצת בשביל שוויון זכויות. בלי טובות. נקום ונוציא את היהודים בעצמנו. ומה תציע פלסטינה? לאלפי הפליטים שמתגוללים ברחובות. אדמה. חופש. היסטוריה. על היסטוריה לבדה שום עמוד לא אכל לחם. שם ארץ ישראל עושה לי רעידות בקורדבן. פיינברג. זה לא אומר שעליי לשוב לאדמה שיושבים עליה עכשיו האחרים? והחדשות משם לא מזהירות. ארץ קשה, אקלים בלתי נסבל. בעולם של קדמה תעשייתית, אתה תיצור מעמד חקלאי חדש של יהודים בארץ ישראל עם כל המצוות שקשורות בה. התחדשות לאומית זאת עסקת חבילה, כולל הדת. תקריב קורבנות בהר הבית. פרדומה, שנת שמיטה. שנה שלמה שלא תאבד את הקרקע. ואם תחזיק מעמד בדרך נס, מה יאמרו עליך בעולם? שהיהודים משתלטים על המקומות הקדושים? אין לי תשובה. איך עושים חקלאות באלגוריה? אבל גרץ טוען בתוקף שהאדמה שם עשויה רגבי אפר, ושהסלעים מעבר. ובאמריקה?
קל כל כך למהגרים להיקלט? אמריקה ארץ תרבותית. הקומונה החקלאית באודסה, שמעת? אין רכוש פרטי, חיי שיתוף מלאים. רעיון כזה אפשר להקשיב באמריקה. איפה תקים דבר כזה בפלסטינה? תנועת סטודנטים תפתור את הבעיה היהודית. מזה יצמח לכם מגן דוד בין הכוכבים שעל הדגל. תנועת חלוץ של הגירה, שתוביל חברה חופשית עם שורשים באדמה ובהיסטוריה, בלי להתחרות באחרים. זה אפשרי רק במקום אחד. ארץ ישראל. פיין ברק, כל הכבוד. ארץ ישראל. בראו. יוסף, אם ברטה שלך לא תבוא אחריך, אתה יודע מי תלך איתך ממש עד סוף כל העולם, אה? מה יש לי בארץ ישראל? שרלטן שכמוני, תמונה של בדואית רוצחת מכתבי הקודש, תיאור של היסטוריון. אבל כשההיסטוריה תופסת לך בגרון, השכל נעשה חמאה. איך זה שכולם מאמינים לך כשאתה לא מאמין לעצמך? לו שאלו אותי מה זאת אומה, ידעתי לצייר עיניים כחולות, ירחיים, שוקולד ושדיים מוצקים. הם מתעקשים לקשור לי כתר של מצביע, אבל בכיס בוערת לי מצנפת ליצרים. כמובן לא צריך להדגיש את השם היהודי, אלמה פיינברג. הגברת פיינברג. אדון רובינשטיין. הגברת נשואה. כן. ילדים? שניים. אצל אמא. את תחזור מכאן. ובעלה? חימאי. כרגע מתכונן לנסיעה לחוץ לארץ. זה לא עושה את הדברים פשוטים. לא. ויש מצב שאת שוקלת לוותר על המשפחה? אף פעם לא. טוב, זה לא... כן. ככה חשבתי, אני... הייתי חייבת שתשמע אותי. חלום. עכשיו, הגיע הזמן להתעורר. זה לא התפקיד שלי לומר, גברת פיינברג. אבל כישרון כמו שלך... כן. אמרו לי, אבל הכוכבים, לא... גם חלומות צריך לחיות לרגע. תודה לך על הזמן שלך, אדון רובינשטיין. אבל כל כך, אם תתחרגי אני כאן. כן, סוף המאה ה-19. אופרטות של הבד נעורים. אפילו במיטה, ההיסטוריה מדברת לך מהגרון. יוסף, אתה הולך ולא תחזור. מה את אומרת, ברטה? לא החלטנו. כן, אולי אתה נוסע. לא תהיה לי עוד. אני אשוב בעוד חודשיים ואז כולנו. אתה תשוב, אחר, כמו באגדות. סכין צומח תחת השפם, מפלצת במעיים. מדברת מלודרמות, ברטה. אנחנו לא כתובים בספר, אנחנו כאן. עיניים בוערות, נושמים וכואבים, חורצים את מעשינו במחשבה תחילה. כתובים, כתובים. כל פסיק נגזר מראש בספר גורלות, שכבר נכתב לפני הרבה ימים, שכבר נכתב ביד תקומה על דברים. עיניים זוהרות באור מעבר לימים.
האהבה שלנו ברטה. האהבה שלנו כאן, בלב, ביערות של קרי עם ערבות אוקראינה. אתה רוצה לשתול חיים בנוף אחר? הטבע מעניש את נמדים כאלה. לא ככה ברטה. מה היא יודעת? מה היא רואה בתוך עיניי ואני אומר לך? אנחנו נוף אחר, ללא חבלים, בלי דם שפוך. אנחנו נוף של תואר וחירות. ואיפה זה? איפה יש נוף של תואר וחירות? שם במדבר שלך? בארץ רות? ברטה, אני נוסע למדוד את פסיעותיי בחופש. אני חוזר אל ילדותי שלא הייתי בה אף פעם, לטבול עד הצוואר, בתום וחסד, אל תעצרי אותי! אותנו! כל החיים צמורים ברגע האחד הזה. הצעד הראשון, לא להביט אחורה. כבר העולם מלא בנציבים של מלח. ללכת בלי חשבון, לברוא במו ידינו. אם ניכשל, אנחנו לא אנחנו. אנחנו אחרים. סכין מתחת לשפה, מפלצת במעיים. אבל תחזור, כמו שהבטחת, גם אם תחזור אחר, סכין מתחת לשפם. תחזור אליי. אני לא חיה, אני עוצרת נשימה עד שתחזור אליי. אל תפחדי, אני אשוב אלייך, ברטה. מה היא יודעת? מה היא רואה בתוך עיניי ואני לא מנחש? נשק אותם. תאמר שלום למרק וסופי. תשמור על עצמך. תשוב אליי, גם אם אחר. תבין מה נכנס בך, אוסי פיינברג, עודף אחר הרוח למדבר. אתה, שאבותיך חלמו בכוזרית לפני שנות אלף בערבות אוקראינה. אתה, שלא זוכר מצבר פרוכת בבית הכנסת. מי צייר לך מגן דוד סביב לקור כיוון? אדם של הפוגרומים, זיכרון העגבניות הרוחשות בבורשט של סבתא. אולי דווקא הפמפלטים של ניצ'אייב. יפו על החוף, לפני שראיתי גרגר אחד של מדבר. ראיתי אותה שוב. ז'אן דארק מקומית בסמלה לבנה, דולציניה של תיאטרון בובות, אבל בפעם הראשונה, בשר ודם. רוסים! יהודים! באים למות. לא, לא כך. באים למות, אני אומר לך. הצעירים האלה יש בהם הרבה חיים. חיים במוות. כמו חרב משתלחים בארץ הזאת, כמו מגפה, כמו דם. בואו, והקיצו הערבים! תיפול ממשלת הסולטן! והזרים יבואו לרשת את הארץ וכל בני ערב, תנו לנו יד לבנות לנו פה בית! פמפלטים עלו לך לראש עלי! אתם תראו, כמו דם. אדמה, ארץ זבת חלב ודבש! מקצוע! עד הרבה נפוליון עם חיים! חימאי! הוטל קמינית! וכמה זמן באת? חודשיים! שם? פיינברג, יוסף. נתינות? מוסי. אישה, בן ובן. שני פרנקלמי למכס. עוד לא הגענו למכס. זה בסדר, עמיל מכס, עמיל ביקורת דרכונים, עמיל סירה, עמיל הכל. כמה? שני פרנק. פרנק וחצי. שני פרנק. פרנק וחצי. שני פרנק. שם? פיינברג, יוסף. ארץ זבת חלב. נתינות? מוסי. סבל? זה אסור. זה בסדר, אני אטפל בזה. ספרים? כן, שני. שלושה בשליקים. אדמה, ארץ, זבת חלב ודבש. עוד חצי פרן. עוד חצי פרן. ברגל ארבע שלו ביפו. תקעת עדיי. פרק, תמימי, צחסניה חידרו ביפו. פיינברג. כן. לבונטין. ועד יסוד חלוצי המעלה בארץ ישראל. פיינברג, האגודה ליישוב ארץ ישראל, סימפרופול. לילנבלום. אדמה? טוב לראות אותך. לילנבלום כתב לי עליך.
בוקר בוקר אני עובר בנמל כל אונייה שמגיעה בוא, יש הרבה עבודה אין הדבר ליהוד! מה זה? אין לכם מה לחפש פה ילדים, האירועים במצרים מדליקים את הדמיון שלהם מה קורה במצרים? קצין לאומני ממריד את הצבא נגד אנגליה וצרפת משלב את הדמיון עד שגם כאן חולמים אל איזה ארוי פשע שיבוא להציל את הפלסטינאים להציל ממי? מהטורקים, מהטמפלרים, ממך, ממני וזה רציני? ילדים, אל תשים לב יש לנו בעיות רציניות יותר יש לנו עם בלי מולדת ומולדת שמחכה לה עכשיו רק צריך יהודים טובים אם ליישב את הארץ בחוכמה נראה שגם כאן יחלו בפנינו ומי שלא מוצא חן בעיניו יעוף בוא, ירושלים מחכה לנו ירושלים תמיד הייתה תלויה אצלי באוויר רוכבת על כתפי מלאכים כמו במפות מצוירות פתאום אני בתוך האלגוריה מר פרומקין, עורך הבצלת, מר פרלמן קודם, ועכשיו בן יהודה ואשתו, דבורה בן יהודה. בן יהודה, עיתונאי. העיתונאי שלי, מחבר מילון של שפה לא מוכרת, ובינתיים הוא מתעלל באשתו שמחייב אותה לדבר לשון הקודש לתינוק בן חודשיים. הוא לא, אני לא, אני דווקא רוצה... כל זמן שאנשים לא תדבר לעברית, אין תקווה לתחיית הלשון בפי העם. וממה הוא מתפרנס? מן העיתונות או מן הבלשנות? מי מתפרנס? אני משלם לו 20 פרנק ו-50 הוא מקבל בגניבה מאליאנס בגניבה? האליאנס היא מתנגדת שילמדו עברית במוסדות שלה אתה תשמע את האיש הזה איך הוא מדבר על תחיית השפה העברית? נדמה לך שהוא מרים פצצות במרתף? קונספירציה! קשר זה מעליון ישירות מן המרתף מה התוכניות שלכם, אדון לבונטין? מחר אני לוקח את פיינברג לטור לנו אדמה להתיישבות או, זה טוב, זה הדבר הנכון לעשות לקנות אדמה, טובה, רעה לקנות הכל מהפנדים שלא תישאר האדמה בידי הערבים אבל בסדר, שלא ידעו הערבים מה בדעתנו לעשות באמת, מן המרתק אמרתי לכם, זה לא נגמר אצלו בלקסיקון מדוע אתה חושש כל כך מפני הערבים, אדון בן יהודה? פחד נורא אוחז פה את כולם, פיינברג רק לפני זמן פרסמתי פמפלט גם כאן ושם כתבתי גם מהערבים אל תפחדו אין להם שנאה אל עם ישראל ואם נקדם פניהם בשלום גם הם שלום יענו לנו ואם ניתן תקווה בליבם נעתים להם אפיים ארצה ישתחוו ועבדים נאמנים יהיו לנו הבנת אוסי אף מילה מה זה טורקית? ירושלמית ניב מיוחד של היהדות הומו קולוניאליס פינס לוחץ להעביר את הוועד שלנו לירושלים להשתלב באגודה שהוא מקים עם אדון בן יהודה איזו אגודה אדון בן יהודה? אפילו על השם הם לא מסכימים פינס קורא לחברת גואלי הארץ ובן יהודה קורא לחברת כובשי הארץ לא, שנינו מסכימים לא לפרש את המטרה בגלוי לכן נקרא לתחיית ישראל על התכלית האמיתית נדבר רק עם אלה שאנו בוטחים בהם מה התכלית האמיתית? התחייה להחיות את אומתנו על האדמה שעליה צמחה עד היום בו רצחה אותה רומא רק על האדמה הזו שרבתה אדם בניה רק כאן תוכל אומתנו לשלוט, אם נצליח להיות הרוב. וזה לא קשה, כי יש בארץ רק 500,000 ערבים שכוחם לא גדול. על נקלה נוכל להוציא את הארץ מידיהם. מה עם נפגעי הפרעות? זה כבר עניין אחר. לפליטים מרוסיה צריך לעזור להגיע לכל מקום בעולם, אבל מי שרוצה להתיישב בארץ ישראל, ראוי רק למי שיש לו אמצעים. פרנסה, חברה בריאה, בלי פילנטרופיה. אבל בינתיים צריך לקנות אדמה, ומהר. צריך לחיות את הרוח, את הלשון. לטעת בעם רוח גבורה, להיות עם לבדו ואת שפתנו העברית צריך לחיות בעזרת השפה הערבית לקחת ממנה כל מה שחסר ולתת למילים האלה תמונה עברית עד כי לא ידעו מאין באו עזרתי אתכם ממנו אצלו מילים זה כמו פצצות רק במלחמות כבדות כבש ישראל את ארצו רק במלחמות אין דרך של שלום פיינברג, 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 פיינברג לא טוב מוצא לך שם אחר פיינברג, הר תפארת, יוסף הר תפארת אוסיפ הר תפארת יוסף הר תפארת קצת ארוך, לא? לא יותר ארוך מאליעזר בן יהודה
חוואג'ה מעבר לנחל. אבל הקשלי, חוואג'ה. תגבור לנו אותה? אי אפשר. למה? אדמה של כל הכפר. אבל אמרת שלך. השנה שלי, שנה הבאה אולי של שכן. איך יודעים? כל שנה, לפני הגשם, מחלקים. מי מחלק? הזקנים. ואפשר להיפגש עם הזקנים ולהציע להם למכור? אי אפשר למכור. למה? אדמה של הסולטון. אבל אמרת של כל הכפר. הכפר כולו של הסולטון. אז למי צריך לפנות? הסולטן? הסולטן בקושטה. והוא ימכור לנו את האדמה? הסולטן לבד? הסולטן עסוק, עושה מלחמות, אה? אז למי צריך לפנות? לאפנדי, הוא קיבל את האדמות מהסולטן. ואיפה הוא יושב? אפיל ביירות. והוא ימכור לנו את האדמה? איך ימכור? אנחנו מעבדים את האדמות. אז של מי האדמה, יושב? חלק שלי, חבשה! ימכור לנו אותה! יוצאים משם לא מגיע אליו, אף פעם לא הגיעו אליו. תמיד דיברו, התפללו, ירושלים, אבל הגרו לכל מקום אחר. אמריקה, אירופה, סין, רק לא לכאן. אולי הכל טעות. חלום, דוד, אנחנו משמיעים צפצוף ואנשים עוזבים הכל. עוזים אישה וילדים ובאים הנה, אתה זוכרת שבתאי צבי. התקווה הזאת שאנחנו מהירים. אולי זה רע. תתעודד, אוסי. אנחנו מגשימים חזון, עושים היסטוריה. תיזהר, דני. ההיסטוריה מתנכלת לאנשים שעושים אותה. אלפרי, באתי אתמול, רבק. כן. ומה אתה צריך מאיתנו? שמעתי שמקבלים כאן סיוע בשכר דירה, באוכל. כן, אדוני, אנחנו לא חברה של גמילות חסד. אתה רוצה להתיישב בארץ ישראל? אתה רוצה לקנות קרקע? לקנות קרקע. לקנות לחם אין לי! אנחנו ניתן לך הפעם תמיכה, אבל תדע לך שזה לא אגודה למצרכים. אנחנו מטפלים רק במי שרוצה להתיישב. שלום, שטיינברג, שכר דירה ומזון. אבל אתה היית כאן אתמול. אז מה? גם אתה היית כאן אתמול. לא אכלתי? לא שילמתי שכר דירה? אדוני, אנחנו לא חברת צדקה, אתם תיתנו לי כסף, הכסף הוא לא בשבילכם. אדוני, אנחנו לא חברת צדקה, אנחנו מה אתם רושים להסברם שקיבלתם את הכסף? רגע, אדוני! אני לא ארגע! אתה תרגע! אני לא ארגע! אני לא ארגע! זה החוצה! מי אתה? בן כמה אתה תגידי את החוצה? החוצה! זה החוצה, אדוני! גנבים! זייפנים! זה החוצה! אוי, איזה נוכלים אתם! באמת, במה אנחנו מועילים? התמיכות הקטנות האלה אוכלות את הקופה. אתה חושב שלא ראיתי שהכנסת מהכסף הפרטי שלך? ומה אנחנו עושים ביישוב הארץ? אתה צודק, אנחנו נסחפים. יישוב הארץ לא נועד לקבצנים, אלה יבלעו את כל הכסף עם כל החלומות. בוא ניקח כמה שעות למחשבה. מה אתה עושה הערב? מה יש לי לעשות בערב? בוא. מה מציעים חיי הלילה של יפו? נתקלח. שים חולצה לבנה, ובואי. איטלקים, אפילו נקניק מגרמניה שהשגתי מידידיי בסלונה.
ועל ידם ממבחר המטבח המזרחי. השילוב הזה זה מה שאתם מבקשים למצוא כאן, לא? אנחנו האירופים, אדוניו, אנחנו אוהבים הרפתקאות. האינטליגנציה האירופית לקחה על עצמה לסנן את הטוב בתרבות המזרח ולטבל בו את תרבות המערב. לנו היהודים זה לא חדש, אתה יודע, תמיד היינו מין בדואינים של רוח. ובאתם הנה לכונן לכם בסיסים של קבע על הבדואיניות של הרוח? זה בסדר, אדון לבונתי, זה בסדר. כל עוד אתם זוכרים שיש כאן בדואים של חומר, שהשורשים שלהם, שורשים של רוח, זרועים בחול, כל כך ערמומיים, שלעולם לא תצליח לשרש אותם לגמרי. כן, כן, אבל מי אמר? בוא הנה, אדון לבונתי, השולחן הזה הוא התרגום הקולינרי של האינטגרציה התרבותית שלך. מה שמתחיל בקיבה, חזקה עליו שתהיה לו תשתית טובה לרוח. מהחך, אדון איוב, מהחך. הקיבה עושה את שלה מבלי להיות מודעת לעצמה. אבל החך שולח תשדורות חשמליות למוח. חשמל, אדון איוב, זאת תרומת המאה ה-19 לעתיד שכולו עבדה. תיקח ותראה לי את הרשומים הסרברליים של הקדאים הזה, אדון לבונטין. סוף סוף קומיוניקציה מושלמת עם האלמנט המקומי. נדבר אלייך מה שנקרא מלב אל לב. את הצרפתית הרעותה שלו אבא שלך ודאי שומר רק לעצמו, וגרמנית הוא מברר עם החברים מסרון מה דעתו של פיכטה על ההגמוניה של הנקניק הגרמני. אז מה נשאר לנו? אני ערבית עוד לא למדתי, למרות האוזן שלי לשפות. הערך האידיאולוגי של האקט הזה כתוב בתקנון של כל אגודת חנוונים לישוב הארץ. אבל מועד היישום כתוב רק בנספח. לאותה חיילה מהממת, אף תקנון לא מחייב לקחת שיעורים אצל אדון בן יהודה. מריה. סוף סוף אפשר לדבר רוסית. כמו בבית, כמו עם ברטה. ואת תמשיכי להביט בי בעיני העגלה המטרפות שלא תביני אף מילה. לא תביני שאני שואל את עצמי, מה אני עושה כאן בכלל? בבית שלך, בארץ הצבי, שעוד לא ראיתי בה אפילו צבי אחד, בחלק הזה של העולם שאני מרגיש בו כמו על הירח. כבר נסעתי בעולם, למדתי כימיה בגרמניה, בשוויצריה. כן, כימיה. אבל עכשיו, אפריקה. המקום הזה נראה לי כמו אפריקה, וקייב ואיידלברג נראות לי כמו ערים תאומות. מבינה? לא, למה שתביני? השכנים שברו לחנוונים ממול את החנות. אז אני מוצא את עצמי כאן, נשרף בחמסים ומשנן לעצמי שאני חולם על בית לאומי. אני, אוסי פיינברג, שהודעתי לחברי תא המחתרת בקייב ששאלת היהודים תיפטר בשאלת המין האנושי כולו. מתי זה קרה לי? מה זה? שחרור אישיות, הקרבה עצמית, גיבור של טרגדיה, לרצוח את הצער אבינו ולשכב עם מאמא רוסיה. ומה בכלל את עשית בכיכר העיר בקייב? עם אקדח ביד. אף מילה. את מרגילים היפנוזה מהעיניים האלה שלך ששרפות לי את הלב. אז מה אתה עושה עכשיו, פרינס המלט? חוזר אל ברטה, מבקש מזייצה בהזדמנות נוספת, או מביא את ברטה לכאן, לארץ לזרועה, שאין לך במה ואיפה ובמה לזרוע. או שאולי אתה מתנפל על הדבר הבתולי המהמם הזה פה מולך, וכובש אותה מול אבא. לבונדין, כל המשפחה. איך אני נוהג פה? אם עשה אותה לאישה, יבטרו על גאולת אדם, לא? לבונדין, לא אין בעיות עם אשתו, היא עזבה אותו בגלל השיגונות שלו. אבל ברטה שלי מלאך, מאז שאנחנו יחד, אוסי פיינברג, אדון ז'ואן של קרים, שוויצריה ואוקראינה, לא התלהב מזוג עיניים של אישה אחרת, את מבינה את זה, הרביץ'קי קטנה? את מבינה את זה? קראתי בעיתון הניסיונות שלך, דוקטור ברויר, לרפא היסטריה והיפנוזה. קראת עליו, דוקטור ברויר. לא, אנחנו לא כל כך קוראים, אנחנו דקורציה למסיבות של אבא. אנחנו אותו דבר קסום שמושך את אוסי פיינברג לרצות להישאר בפלסטינה לעולם. ולכבוש. ולכבוש. ולכבוש.
אבל שלא יהיו לך אשליות ורד. פה, זה לא סיבוך, היסטרי. פה יש מקרה היסטורי, 1700 שנה. צריך לפתור את הדילמה של הנפש הפיינברגית. בוש, או לעזור. הנה השאלה. רוסית? מריאן, אני רואה שמצאת קורבן חדש להתאמן איתו על ההדיות של הפעלים. תסלח לי, אדון פיינברג, לא בכל יום מזדמן לה להתאמן על הרוסית שלה. אגב, לא רק רוסית יודעת, גם צרפתית יודעת כמעט יותר טוב ממני. ואפילו בגרמנית כבר אי אפשר למכור אותה. אבל רוסית, זאת האהבה הכי גדולה שלה. כבר שנתיים שהיא לומדת רוסית ואני מוצא את עצמי מחזר אחר התיירים היהודים מרוסיה. מזה קניתי דוסטויבסקי. מזה טורגניה, והיא בולעת אותם להנאתה. כבר בלי מילון כמעט. אבל אדון לבונטין מספר לי שאתה כימאי. זאת האהבה השנייה שלה. לא סיפרה? מה קרה לך, אדון פיינברג? אתה נראה קצת חיוור, אה? תשתה משהו, אה? באמת, שולחן מלא מטעמים ואף אחד לא מתכבד. מריאן, תדאגי לאורחים, שיתכבדו, אה? ואם תכבוש פרינץ המלט, מה יהיה על ברטה והילדים? אני מפריע? פיינברג, אני חשבתי על זה כל הערב. אנחנו מקים חברה להתנחלות, מושבה חקלאית. אנחנו נפנה לאלכסנדריה, נפנה ללונדון, לפרנקפורט, לאוליבן שרץ בין רוסיה לאירופה. אני נוסע הביתה, לבונדין. הביתה? רוסיה. להביא את ברטה והילדים ולעשות נפשות לחברה שלנו. אוסי. ארץ הצבי. ארץ חידה. איילה ערבייה עם עיניים משגות כובשת אותי לגמרי במדבר ואני נוסע הביתה לרוסיה להביא את ברטה והילדים ועוד 100 שנים ההיסטוריונים יכתבו על הלהט הבלתי נכבש של חלוצי ההתיישבות עכשיו ולילדים מצאנו מלון ביפו, אבל הלילה, פיינברג, אתה מתקלח, שם בגדים ובא איתנו. לאן? יש הרבה עבודה. מה החיפזון? יש מושבה, יוסף, יש ראשון לציון. את האישה והילדים אתה משאיר ביפו. אבל הלילה, אתה הולך ללון על הקרקע, לכרות ברית בתולים עם האדמה, לשכב עם ההיסטוריה! ומה אגיד להם שאנחנו בונים פה בית שלישי
לי על החולות. התחלה טובה. שחק להם על חלומות. מה עם ברגע? עוד סולוויג, רק מימון. שוב שולחים אותי לכבוש, מריה. אתה תכבוש, פיינברג. אבל אתה זורע דם. הכיבוש הזה יטרוף אותך. תישאר שם. אני אבוא אליך. אירופה יכולה לסבול שני יתומים כמונו. יש בי תקווה עוד, מריה. אפשר אולי ביחד כאן. למחוק את היתמות. נזקים בשם ההומניזם. פיימבר! שליחות מיוחדת לאירופה. לבדוק איזה פירורים שמורים אצל ההומניזם. לא עוד אומה קטנה ומקופחת. המושבה מהלך שעה ועשרים מיפו. המתיישבים עזבו בתים נוחים ברוסיה. אולי כדאי גורשו מארץ מוצאם בגלל פרעות אכזריות. זה עובד טוב אצלנו באליאנס. אתה שנורר מקצועי, אירלנג'ה. נו מה? סתם אני אהיה שנור בבית רוטשילד? אחראי על השנור בבית רוטשילד. או, פרנק. אותי כבשת. את הרב הראשי כבשת. הרוטשילדים מקצוענים. אולי... מה אירלנג'ה? חשבתי אולי על הצעיר, אדמון. שמעתי אותו מדבר על היהודים מרוסיה, מסתובב עם דיומה שכתב חז"ל בית לאומי ליהודים. סדר לי איתו פגישה, אירלנג'ה. חבל הזמן, פיינברג. אלו אליך. רוטשילד, בתא המחתרת בקייב השם הזה היה פזמון. נשים וילדים על יד מכונות רצות, רכבות מסע, פרולטריון מובטל, קצב, קצב. ברון אל הכספת, מחרוזת אבני עודם, מדמן של פועלות חברות, מטיל זהב מממרתם של יתומי חרושת, ואת הכל, תשקיע בבאר של ראשון. קדימה, אירלנג'ה, אל בן פורן בנימין. תמיד היה. תמיד יהיה.
בשביל לקבל אתכם עכשיו, אדון פיינברג, נשיא הרינג'ה. אהרון, אדון פיינברג, מראשון לציון. אין הם תרבותים. האורגינלים על הקיר מפריעים להתרכז במגרש. לא משה, אתה תתרגם? אין צורך בתרגום, כבוד הברון. הצרפתית שלי במצב... טוב. כיפה, טלית. יש במזוודה, לשבת, בבית הכנסת. לא כבוד הרב הסתיר את הישיבה הזאת? כן, ברון, יהודי טוב, מעט מודרני. חימאי, למד בהיילנדברג, בשוויץ. הרבה כמוך מרוסיה! אני פלסטיני. פלסטיני ברוסיה! אמרת שמזה הקוטר הוא ראשון לציון? התנחלות חקלאית חדשה בארץ ישראל. יפה. כבר היה אצלי רב לפני שבוע עם כובע וציציות. הציע ליישב את פלסטינה באיכרים יהודים. יש איכרים יהודים? אחד מהם כאן לפניך. אמרת כימאי. עזבתי. עכשיו אני חקלאי. יהודי. אני מבין. תוכנית שיקומית לאברכי ישיבות, כמו תוכנית מוצא של הקונסול הבריטי. לא מי יודע מה, אבל אם ידריכו אותם נכון, גם יצורים חיוורים וחלשים יוכלו לסכל אבנים, לפנות, להקים גדרות. לא, אדוני. אנחנו מאבדים את הקרקע בעצמנו. בונים, חורשים, זורעים. אבל אין לנו מים. הקמנו את המושבה על יד מעיין והתברר שזה נחל אכזר. סיפור יפה! לפונטן? אצלנו קוראים קרילו. כן, ומה עשיתם? לקחנו את החמורים והלכנו למקווה ישראל לבקש מים. לחמורים? חיה עקשנית חמור, לא מוותרת. קרילו! תנ"ך. כל העולם צוחק מחמורים. בארץ ישראל מלך קורא לעצמו חמור. מלך שלכם? של השכנים אותו דבר. ומה קורה אצל השכנים? יציב, אבל עייף. משק טבעי. חורשים כמו בימי הביניים. על רכבות כמעט עוד לא שמעו, כי אין מה להוביל ברכבות. אם מייצרים דבר מה, לרשכי מימון. ואת המס לממשלה משלמים לשיבולים. ומה תעשייה? תבנה רכבת. גם מכונות לחקלאות, כמו באירופה. תעשייה, מסחר, שוק חופשי. אם המהפכה התעשייתית חולמת על עתיד, כדאי לה להתהפך לצד הזה. כל זה תעשייתה? אני והשכנים כולנו ביחד, וגם אתה. אם תעזור לנו. מה אתה מבקש ממני? מים? אנחנו צריכים באר. כמה? 30 אלף פרנק. פיינבל! עוד משהו? תרסן את עצמך. סיוע למעוטי יכולת. אזרח חקלאית מקצועית. ז'אן! להעביר 30 אלף להירש במקווה ישראל. כל הכבוד, פיינבל! כבשת אותו! אני לוקח תחת חסותי את המושבה הזאת, אבל בשני תנאים. אחד, לא מגלים ממי הכסף. שניים, אני סוחר גנן שידריך אתכם. אם אלך טוב, יגיע עוד כסף עד סוף השבוע עם הפקיד שלי, ומילה שלו זה מילה אחרונה. אין ויכוחים. אני לא פילנטרופ, זה עסק. דוק, אם שווה ליישב יהודים בפלסטינה. מי היה מאמין בימי הביניים? ז'אן, שאתו לפית בציר 71. שלוש שלו. 71 פרי. עושה ממני צחוק ההיסטוריה. כימאי טוב, פיינברג. יש המלצות. אחרי שאנחנו נפתור לכם את בעיית המים, אנחנו נקים תעשייה של יין בראשון לציון. שאתו ראשון! שאתו ראשון. לא ראשון. לחי באור. אתה מוכרח לראות את התמונה הזאת, צ'ייק. אוסי פיינברג, תא המחתרת המהפכנית של קייב, נשבע שבועת וסל על כוס של יין בציר 71. ברי. מכל לגימה נדמה לי שאני בולע את הדם של הבור. חברים, פיינברג יציג לנו פטרון עם כזה וזה צירים. וסך הכל נוצרה בינינו כימיה, ביני ובין ה... יש לך משחק? יוסף, ולא לשכוח מי חיכתה לו כאן בסבלנות אין קץ. סולוויק שלי. יוסף, תכיר, לך פה פחות שם, חברה חדשה שלי. דבת, מורה וחברה
הוא הגנן ששלח לנו הנדיב והאלמוני. בן זובי. כן. נחמה לא במיוחד אוהבת את התואר בעל. זה אל כנעני קדמון. ואני לא רכוש של אף אחד. שם. אתם לא מכאן, פיינברג. השירים שלכם, האוויר שלכם, האדמה שלכם, לא מכאן. את שונאת אותנו, נוריה. כן, מכל הלב. אילו לא שנאתי כל כך, אולי היה בכוח לרחם. הרי? עוד לא מאוחר. אתה עוד צעיר, תברח מפה. כולם בורחים. כולם עוד יברחו, החברים הכי טובים שלך. אל תתעקש לטרוף את עצמך על חלומות. אני שלך, יוסף. תמיד הייתי. תמיד יהיה. אבל אם ישמע אשכנזיק, לא אביא לו מטלות, ולא ידבר איתו ואסנאהו, וגם אכהו מכות רצח. וכן, אמרי גם לילד אביחי. מסכן הילד אביחי, מת מדיפטריה. אומר הדוקטור מביקור חולים, אבל אולי נפל עליו בניין יפיעי מלשון הקודש. אילו התאגדנו כולנו, אנשים להשפיע על העולם, אני אהיה אחרת. הגברים מקבלים פיקות לב רק מהמחשבה שנוכל להצביע. לפני 100 שנה, הצרפתים כבשו את קורסיקה. רק לבטל את זכות הבחירה שניתנה לנו. שמעתם על הסופרג'טיות באמריקה ואנגליה? הן לא עושות חשבון לאף אחד. אבל יחיאל מיכל שלך, מקשיב לך בכל. כן, עד שזה מגיע לברון. גנן מטעם הברון. כן, בן יהודה חושב שתכליתנו לגדל מצביעים קטנים דוברי עברית ששמם אביחיל. והברון חושב שהייעוד שלנו לגדל תולעי משי. רק תעיזי להגיד מילה כנגד העריץ והגברים מיישרים שורות. אסור להרגיז את הברון, הוא גואל הישור. הלוואי, הלוואי, הלוואי שאוסיפ שלי היה יודע לנשוך שפתיים כשמדובר בברון. אלברים! הברון רואה בעין יפה עבודה עברית במושבה, אבל אתם לא תקימו לי כאן שום איגודים מקצועיים, ברור? את הסוציאליזם שלכם השארתם ברוסיה ברגע שהגעתם הנה, ברור? אתה לא תגיד לנו מה להקים ומה לא להקים, אדון פקיד. ואם יש לברון שלך עין יפה, שיתפח עבודה עברית במושבות!
הוא יודע יפה מאוד להשיג במתיישבים שלו מה שהוא רוצה! אלפרין, אני מרסן את עצמי, אבל תשמור על הפה שלך. אני מייצג כאן את הברון. אם אין לכם כסף לקנות אדמה, תבינו שאתם עובדים אצל הברון. נשבר לכם אגב במושבה קצת, אה? לבונטין עזר, ופיינברג, האומניסט הגדול. שיזהר גם הוא לפני שהוא מצפצף בפקיד של הברון. אתה יכול למסור לו את זה באופן אישי. מאה של חיירות, שחרור משעבוד. אבל לא מעבדות. הלכתי לשוק העבדים לזכור לי על מלוס נועה, כי אשרי העיקר אשר מקדים לחרוש, לשתוד ולזרוע. אשרי הוא התנער החלב, ולפועלים עבריים, חלוצים, אתם לא נותנים עבודה! פועל עברי, זן אנושי נדיר, הולך ונעלם. תתביישו לכם, פרדיים! יאללה, עצמם, בבית בלי חלוץ! אני אמרה, יאללה! שקרן! כולם בהרגע! בשם הברון, כולם בהרגע! שוב אתה עושה מהומות אנרכיסט. אני אראה לך מי מנהל פה את המושבה הזאת. יש לך שעה להרוס את הסמרטוטים שלך ולהסתלק מכאן. נניח לא. אני אך לא סוביצקי, אני אלך לו. די, אלפרין, קשה להבין. אתה לא תבטל החלטות שלי. אני אמרתי שהאיש הזה עוזב את המושבה ואף אחד פה לא ייתן לו עבודה נגד רצוני. סוביצקי, אתה לא מנהל פה את המושבה הזאת. אל תחשוב שאם פגשת את הברון באופן אישי, אתה יכול לצפצף על הפקידות. תרגע, סוביצקי, כולם כבר נרגעו. די. אתה תשלם על זה ביוקר, פיינברג. אלפרין, גש אליי הביתה. מבקש מברת הכוס חלב. תעזור לי עם הפרון. איך מה מציק לך, פיינברג? תגיע לחברים שלי. כמו בהמות. מה הבעיה? יש פועלים, יש עבודה. מגיע לצד א' לבדוק את השרירים שהוא סוחר, לא? אף פעם לא תדברי ברצינות. אני רצינית כמו קבר, פיינברג. כמו 50,000 קברים. אתה חושב שרק לכם יש חשבון עם הטורקים? יש ניואנסים גם בין האנשים שזופים. 50,000 ערבים נפלו במלחמה בין הסולטן לבין הצער שלך. 10,000 מפלסטין לבד. בשר תותחים. שולחים אותם לעשות מלחמות, מתים כמו זבובים. והטורקים כותבים פרודיות על החייל הערבי הפחדן. גם לנו יש פמפלטים, פיינברג. ואגודות מחתרת, בסוריה, בלבנון. רק אתם הייתם חסרים כאן. אז לך תמדוד לפלחים את השרירים. למי זה משנה? אם אתה כבר כאן, תן להם עבודה. הבדואנים שוב עליהם העדר לסדר! מה העדר שלך עושה על הסדן שלנו? אני לא יודע! לא יודע! לא יודע איזה זה שלהם! לא יודע! לא יודע, תלמד! כשההיסטוריה מתחילה להיות אירונית, אפילו כופר כמוני זוכה להתגלות. אלוהים בשיער שיבה ארוך וחלוק רגליו וכערה של תפוחי גן עדן רקובים, יושב וכותב את תולדות האנושות, מתפקע מצחוק!
מה מצחיק כל כך? שום דבר לא מצחיק! פייבק! סיפור עצור! מה זה פגעו בך? מה את עושה כאן בכלל? באתי, כמו שאתם אומרים לבכות על שבר בת עמי. כל כך מהר שכחתם את הפוגרומים שם. שלנו להקים לו חברה למופת. נקים קופה לעזרה הדדית, מסעדה שיתופית, ספרייה ציבורית. נייצג בגאווה את עיקרי המושבה מול הפקידות של הברון. ומה עם דעת האגודה בעניין הסכסוך עם השכנים והפוגרום בעיקרים של פתח תקווה? אלפרים, בתור מי שראה פוגרום, עדיף שניזהר קצת במילים. שודדים צריך לתקוף, אבל אם רואה, מעלה את העדר שלו על שדה בור. אם לא תגרש אותו, הוא יגיד שיש לו על זה חזקה. ככה זה אצלם. לא ככה זה אצלם, ככה זה אצלנו. הם עושים את זה גם אחד לשני. העזב בשדה בור נחשב בעיניהם רשות ערבים. הערבים צריכים להבין אחת מהם כפתח תקווה, נמסרה ליהודים לצמיתות, ואין להם בדריסת רגל. הלפרין, מה יש לך לחפש באגודת רודפי שלום? חשבתי שזו אגודה דמוקרטית, גברת פיינברג, ואין לה זכות להתנסות הזאת. לא אם אני חולק על דעת בעלך. אתה חולק על דעתי, אלפרין. נכון, אגודה דמוקרטית, אבל יש לה עקרונות יסוד. אנחנו נקפיד על עבודה עברית במושב. נחסל את הביזיון של שוק העבדים הערבי. נכות ברית עם אגודת הפועלים המוזיאים. לפזר מיד את האספה הזאת! חבורת בורדים מסדירים כאן את האנרכיסט. אלפרין, יש לך דקה לעוף מראשון. פיינברג, אני מחזיק אותך אחראי. תן הוראה לאספה הזאת ביד להתפזר. פקיד, אני מוציא את האגודה שלכם מחוץ לחוק. תביט יפה על התמונה הזאת, ואל תשכח אותה כל ימי חייך. הפקיד של הברון, הנדיב הידוע, גואל הישוב, מביא חייל טורקי לראות בו מתיישבים. תביט על התמונה הזאת, פקיד. וואו. מה קורה כאן? מסתירים כאן אנרכיסטים, פושעים, הם מורדים בברון. מספיק! השתגעת! בבקשה, אדוני הקצין, זה סכסוך פנימי. אנחנו נפתור אותו בעצמנו. לאן הגענו, פיינברג? הברון בארץ, פיינברג, עם קוגניטו, לראות את מעשה ידיו להתפאר.
הוא לא יעבור על זה בשתיקה. לכיבושים שלי יש מחיר ארנג'ה. ואתה תשלם אותו, פיינברג. פיינברג, אתה הכנסת אותי לעסק הזה. בתור אדם חכם, מנהיג משכיל, כובש נאור, אסור היה לך לאספה הזאת, למריבה להגיע עד הנה. הפקיד שלי זה אני, וגם המושבה זה אני. אתה הורס מיד את הסמרטוטים שלך ומסתלק מכאן. לזה ברון לא הספיקו גם המיליונים שלך. חבל, פיינברג, אני בניתי עליך. אני רוצה לראות את כולכם חותמים על כתב ההתחייבות שמר לו אור לוז'ר יקרא בפניכם. אחד, אסור להשתייך לאף אגודה בלי אישור ממר לינג'ה. שתיים, אסור לארח בבית אדם יותר מ-48 שעות בלי אישור מהפקידות. שלוש, אסור להעסיק פועל בלי אישור מהפקידות. אני רוצה לראות את כולכם חותמים על המסמך הזה. חברים, אני ביקשתי מכבוד הברון לתמוך במושבה שלנו. אין מילים להעריך את התרומה שלו ליישוב. אבל תבינו, מי שחותם על המסמך הזה, חותם על מסמך של עבדות. והיום הוא עבד. עבד כנעני. לברון צרפתי. אני מוכן שתישאר, אם תחתום מיד על המסמך הזה. ברוסיה של הצאר משחררים יקרים. בפלסטינה מחזירים אותם מימי הביניים. חייבר, אתה תצטער על זה שאתה לא מת. אפשר להאשים אותם. זו הברירה הטבעית בנוסח מקומי. החלש סורד. שלום הרב תפארת. איזה פילולוג, תראו מה זה. מר בן יהודה, הוא מבקש לחדש את השפה העברית ביישוב. גם את השמות שלנו מבקש לעברר? לשעבר. לשעבר. לעביר בברית את המילה העברית. ומה, מה, מה, מה שמין ככה? מה שמין? כבודו הוא מגן היישוב. שם ה... מגן דוד אדום? קצת ארוך, לא? לא יותר ארוך מאליעזר בן יהודה. מת. פעם זה היה עניין של אלוהים. אתה בטוח שאתה יודע מה אתה עושה? אני... זה מלך היהודים. אם הוא מת, הם כולם מתקבלים. כשהוא עובר, אני יורה! אלברי, מה אתה עושה פה? עזוב אותי, פיינברג, לך מכאן, אל תתערב. להתערב במה? מה אתה משחק על מלובמה? אני אהרוג אותו, פיינברג, אני אציל את היישוב. אם תהרוג אותו, מה יישאר מהיישוב? החלומות, פיינברג. עם חופשי בארצו, רודף שלום, כבר שכחת? אין מה לשכוח, ילד. אנחנו חלומות. אנחנו לא חוזרים לשום מקום כי אף פעם לא היינו פה. עוד לא הבנת? האיש צודק. היישוב זה הוא. אנחנו הפסדנו. אתה הפסד, פיינברג, אתה זקן בן 30, אתה המצאת אותו. אבל אפילו כשהוא מגרש אותך, מגן עדן שאתה יצרת לו. אתה מגן עליו! דבר, אתה ילד חמור מוח, תן לי להתך. עוף הבית. תן לי, תן לי את הכי.
אלברי. הוא סבאי כאן, אלברי. סבאי. מה זה היה, ירו? מישהו יניס שודד. אל תיבאי על ברון, זה קורה כל לילה. אל תיבאי. אני לא חורש עליך מזימות. אין לי אבדך. חשבת קצת, פיינברג. עוד. אמרת לי שאני מת. האמנתי לך. באתי לעולם האמת ואמרתי, תכניסו אותי, אני מת. אמרו לי, מי אמר לך שאתה מת? אמרתי. הברון דה רוטשילד אמר. אמרו לי, תרד למטה על הברון ותגיד לו שאפילו הוא לא מחליט מי חי ומי מת. חבל, פיינברג, אתה כבשת אותי. היקב, כימאי ראשי, השתלמות ברוסיה, יד ימינו של הברון בפלסטינה. אבל, נכון, אבל לא ככה. לא סריסים ואבא פאודל. לא בשביל זה הקמנו פה ישוב. אתם לא הקמתם פה שום דבר, אתה שכנעת אותי. נכון, טעיתי. פאודל נשאר פאודל. ויינדר, אתה תצטער על זה שאתה לא מת. ברון, תבדוק אם העסק שלך עוד שחררו. היישוב שלך. ממשיך את מסעו על פני יסודות הטבע, מהסוכר לחלב, מהחלב לשמן. אנחנו מקימים תעשייה בפלסטינה, ברטה, אנחנו מקימים בית בד. עוזב את הארץ, ברטה, אני לא מעסיק ערבים יותר! אם לעבוד אז איתם ביחד, או לבד!
רוצה. בשביל מה? בטוח לשלוח אותה לבד, אנחנו משפחה. אנחנו משפחה יהודית יחידה בלוד, ולא כולם רואים את זה בעין יפה. כן, היא נזהרת. וחוץ מזה, היא הולכת עם סלים מהשכנים, והוא שומר עליה. סלים מהשכנים. ילד נחמד, מנומס, מאוהב בסופי. היא בת 12, הוא בן 14. אצל שייקספיר זה כבר היה נגמר בנישואים. רוצה להיות חימאי כשיהיה גדול. תחליף לאבא. בר! את. אתה בצרות. אתה עוצר שמן מזיתים? כמה שמן? של מי הזיתים? הרבה שמן. אם את רומזת שהמצב הכלכלי לא טוב, את צודקת, אבל זה לא מחוסר עבודה, להיפך. למי שייך המקום הזה? לא לי, עדיין. אבל יש את אליגוריה. אתה פושט רגל, פיינברג. כולכם פושטי רגל. אין לכם מה להציע פה לאף אחד. קדמה? היא תבוא, גם אם לא תדחק את הקץ. בכל מקרה, הקדמה שלי זה לא מה שמעניין אותך. כן, את צודקת, מריאם, אני לא פילנטרופ. יש חזון לאומי, יש עם יהודי והוא מחפש לו את השורשים שלו שעבדו לו במקום הזה מזמן. כמה מזמן? כל כך מזמן שאי אפשר לזכור, אבל עובדה הוא זוכר. כל השנים האלה יש קבלות על הזיכרונות שלו, גם אם זה לא רציונלי, גם אם זה אי אפשר. מה זה עם יהודי, פיינברג? מה יש לך עם התימנים שעובדים אצל היקרים במשכורת רעב? נכון. הייתה פעם אומה עברית, אפילו תרמה מודל קומפקטי של אלוהות לקופה של רוח העולם. אבל זה נגמר. אני לא מבלה בכנסייה יותר ממך בבית הכנסת, אבל דת ותרבות מתבלבלים לפעמים בלקסיקון. אדון אחד מהגליל פתח את הזרועות שלו והעביר את התרומה לרשות כל הגויים. מאותו רגע ההיסטוריה שלכם ירדה מהפסים. אבל נוסעת, מריאם. גם בלי פסים. אולי יש משהו כללי יותר בעם הזה. נכון, בגרמניה, בשוויצריה, יש שוויון זכויות ליהודים. ואם תלך לרגע לכנסייה, אולי אפילו תגמור בתור ראש ממשלה אצל ויקטוריה רגינה. אבל אם לא שונאים אותי על זה שרצחתי את האדון שלך מהגליל, שונאים אותי על רקע לאומי. אדם קם בבוקר, חוטף אגרוף, מרגיש שהוא עם. אז מה עושים עם לאום שהתפזר לו בעולם כמו פירורי אבק? אבל השורש שלו עוד צומח כאן, באדמה שלו. לא, פיינברג. המקום הזה לא יהיה שלך גם אם תשיג לקנות את קולו. מה באת להיות כאן? פלח? לא. אתה באת להיות כאן שליט. נדמה לך שאתה נקשר אל הקרקע. אבל אתה לא תשיל את היומרות התרבותיות שלך בשביל למצוא את מחוזות ילדותך הלאומית. אתה עוזב, פיינברג. בהזיות יש כוח להשמיד. הנוסחה שלך לא תפוצץ מבחינה. היא תשרוף מעבדה שלמה. עיר שלמה. הכימיה לא יודעת לפוצץ ערים. עדיין. קראתי ספר. במגזר הזה האנושות מגלה דמיון בלתי רגיל. גם אם תצמח לכם תנועת שחרור, מריה, למה זה סותר את המפעל שאנחנו בונים? ביחד רק נרוויח. הארץ הזאת, מריה, שלך ושלי, תהיה גן עדן למדע, לתעשייה, אור לגויים. כן. כן. אני הגויים, פיינברג! בטא שלך תוריד אותי על הברכיים ואתה תריב פצצות על האחים שלי. האש ממקדשי האור תשרוף את כולנו. זה רק ביטוי. אני יודעת. גם אני ביטוי. אתה תראה אותי קורבן בערובות שלך.
אבל האשן יחזור אליך, פיינברג. כולנו נגרף לגיע הריגה הזה. למה באת, מריה? השותף הגואל. אני עושה שטויות, כרגיל. כשהעיניים שלך שרפות לי את הלב, יוציא אותך מהבוץ בינתיים. דוד קמיל. גרס, תרבוש, ארנק. יד הערבית מושטת לשלום. תן לו 50%. תשאיר לך 50, בשביל לנפח לך את הראש מהזיות. בינתיים. מריה, מי לכל הרוחות? אדון פיינברג, כן. שמעתי שאתה מחפש שותף. כן. למה אתה רוצה שהוא ייכנס איתך לשותפות? העסק פורח בזמן המסיק, במחיר זהב. הצרות מתחילות כשהעונה נגמרת. השכירות אוכלת את הרווחים. אם אתה מכסה לי את הריבית ואת הקרן, אין שום סיבה שבמסיק הקרוב לא נתעשר שניים. מה מיוחד בבית הבד שלך, פיינדר? זה בית הבד הכי טוב בארץ. הריחיים לא מעבר, המכבשים לא מעץ, אלא מכונת ברזל, כמו בעולם. אני מפיק מן הזיתים כפליים שמן. מה אתה אומר, ג'וש? קמיל, יש הרבה בתי בד. תעשה מה שאתה מבין, זה נשמע לי עסק יעודי. 50%? 50%. אני צריך לראות את המספרים. מה שותים על זה אצלכם ברוסיה, אה? נשמה טובה, דוד קמיל. איתו אפשר היה לעשות שלום, רק שהוא מגזע של נביאים זקנים, עיוורים, שבסוף העונה כמעט פשטנו רגל. הושיט לי נדבה בתואנה שקנה את החלק שלי בעסק. מפתחות, קמיל. מאוד מצטער. אל תצטער. קצת נשימה ויהיה לך פה עסק פורח. אולי בכל זאת תישאר, אה? לא, זה לא ילך, תמיד. אני הולך להתעסק בתחבורה. להיות עגלון. אולי יבוא לבקר, אולי הנושאים שלי יביאו אותי ללוד. בכל זאת, תישאר, תעבוד עד שתוכל לקנות את החלק שלך. זה כבר הרגל אצלי כבר כמה שנים להתחיל מחדש. תשמור על עצמך כמה. אתה איש יקר. דופן כדי להפסיד כסף גם בתחבורה. אני הסלחתי, יותר מדי עניין בנושאים. עגלון צריך להתעניין בעיקר בסוסים. למה שמות ביהודה? לאן? ראשון. רק ראשון ובחזרה. לא רק, גם גדרה, אקרון, ועד יכנין. וכל זה ביום אחד. אני לא ממהר, נלול בערב ונמשיך למחרת. אדוני תייר, מבקש לקנות אדמה. תייר בינתיים. זה יעלה הרבה. כמה? 3 פרנק ליום, וגם הוצאות לינה ואוכל לי ולסוסים. וזה מה שמקובל? אדוני יכול לבדוק, יש עוד עגלונים. לא, זה, זה, זה בסדר, אני מאמין לך. נו, נו. מה שמך? יוסף. נעים מאוד, גינסברג. אתה מכיר טוב את ראשון?
מכיר. ואיך היחסים עם הפקידות? טובים יותר כעת. טובים יותר ממה? מן המרידות הגדולות, לפני 3 שנים כמובן. כן, אין מרידות, אין בעיות לאדון הפקיד. והמורדים בכאן? הלכו. הלכו, לאן? לכאן, לשם, הלכו. אתה מכיר מישהו מהם? ראשון לציון. כן. הוא אדון אחד ה... בואו להכיר לך את המושבה שלנו. כן. בפגישה עם המתיישבים אנחנו נותנים באולם ההפגנה של בית הפקידות. מה לעשות? היום הוא יום קבלת קהל, והן אחד שאין לעניין עם הפקידות. מה שלומך, פיינברג? אתם דורשים תמיכה של כל העם, אבל איזו חברה אתם מקימים כאן? רק לא, לברון תיתנו לחשוב בשבילכם? למה לחשוב? תמיד לחשוב על כל דבר. אנחנו עושים, אנחנו אי בים אויבים שרוצים להשמיד אותנו. הפקידות של הברון רק מקלקלת לנו. בסך הכל צדקו המורדים. אתה מחפש צרות? אם כך אני מבין שלך יש פועלים סחירים. ערבים. ומה? ראית את היהודים בעבודה? בדיוק כפליים זמן. אבל משכורת הם רוצים כפליים. אגודת פועלים עבריים הקימו לנו פה. אם כך גם לך יש פועלים ערבים. הוא חכם יותר, אדון אחדם. את האדמה שלו יחכיר לערבים מהכפר. נפטר מהחוצפה שלהם. בזמן הראשון, הערבים לא העידו לדבר. היום, הם רוצים לפקיד, הפקיד קורא למתיישב ואפילו מטיל עלינו קנס. אם יש דבר אחד שהיינו צריכים ללמוד מן ההיסטוריה שלנו, הרי כמה צריכים להיות זהירים עם עם שבאים לחיות בתוכו. ומה עושה עבד קימלוך? מתאכזר לערבים ועוד מתפאר במעשיו. כל הכבוד, אדון אחד העם. הערבי מכבד רק את מי שמראה לו אומץ רוח. אתה טועה. אם רק ירגישו שאנחנו דוחקים את רגליהם לתהום, לא יוותרו לנו. יגיד, ואדי חנין. לאן? ואדי חנין. אדוני פיינברג, לא אמרת. אדוני לא אמר שהוא אחד העם. כן, אני לא נראה כמו אחד העם, אני לא ניכר ממני שאני ברון. באמת קיוויתי לפגוש אותך, כל אלה חולמים להיות פאודלים אירופאים קטנים על חשבון הברון, והשכנים שלהם עובדים את הקרקע. שנינו יודעים שכל קרקע ראויה בארץ הזאת כבר מעובדת. ומי בדק את האדמות? מי? מה שהציעו קנינו. גם אני סוחר גדול אף פעם לא הייתי. אתה חושב שאני שופט קטן של מפעל ההתיישבות פה, מה? אני חושב שסוחרים טובים לא יצילו את המפעל הזה. יש לנו מספיק בחוץ לארץ, אולי שום דבר. אולי הכל טעות. אתה טועה. אפשר להקים כאן אימפריה גדולה של רוח. תחנות רוח, אדון אחד העם. מה יש לנו פה? תיאטרון בובות, ומפעילים אותו מבחוץ, לילים בלום, רוטשילד, אפילו אתה. והמחזאי מווינה. גם דוקטור הרצל! כן, יושב מול השלג של ברויגל במוזיאון ההיסטורי ושולח אותנו למדבר! השם תוצרת בן יהודה, ביילן הבית. אבל מתנת הקידושים שלו היה לכפות עליה השם, כגיגית. נחמה נהנית להקנית אותי על מסירותי לאדוני, אבל אני קיבלתי עליה את מצוותיו באהבה. אדוני ומצוותיו. גם אני משתדלת לכתוב, לדבר וללמד עברית, אבל זה החלום שלי, והוא את הפנטזיות שלו כופה על נשותיו ומשפחתו. את דבורה, אחותה, אשתו המנוחה. הרג, כשלא הניח לאף מטפלת לסעוד אותה על ערש דווי, אם זאת לא ידעת את היות הפעלים בלשון הקודש. את אימא שלו, שבאה במסירות לסעוד את הגוססת ולטפל בילדים, הבריח ליפו, בתוך פק תפוחי אדמה, אבל הרב לה, כמו כלב שמירה. היא לא תקלוט מילה אחת ביידיש באוזני הילדים.
תצחקי עליי כמה שתרצי, נחמה. נכון, עד שלא קפצתי דום כשקרה לי עליו, והאדמה של ארץ הקודש לא בדיוק... לא בדיוק הרטיבו לי אף טיפה במפסעה. אבל אז גיליתי שמאז ראיתי אותו בפעם הראשונה, התאהבתי. כמו משוגעת, כשברא את חמדה מן הבובה של בלה. קפצתי ראש אל תוך החלומות שלו. ומאותו הרגע, הכימיה שלי, מדענית, יהודיה מתבוללת, הפכה להיות עם צבא של ילדים, דוברי עברית, וכובשים את ארץ אבותינו בידי זרים שהשתלטו עליה. גברים! לא התפשרו על זכותם לחיות את האובססיות שלהם כל זמן שאת החשבון בבית. אנחנו משלמות. להם מותר לגרור אותנו למדבר, לכבוש מולדת דמיונית מידי הקונקורנטים. ולנו אין זכות לחלום על אולמות קונצרטים בוורשה או ברלין. את ידעת שעד שהוא לא קרא לה להתייצב לשירותו כשאיבד את אחותה, היא הייתה תלמידה מצטיינת בכימיה בבית המדרש לנשים למדעי הטבע במוסקבה. במקום לגדל את הצבא המכבי בהריסה בבית בן יהודה, יכלה להשתלב בבית המרקחת שלכם ביפו. ולא... את אוהבת יותר, סופי. הפחד, בוא. ואני אשמור עלייך, כמו אז, בלוד. שני ילדים, משוטטים בשדות כמו יתומים. ומי ישמור עליך, סלים? הרי הקנאים שלנו ושלכם לא יעברו על זה בשתיקה, אתה יודע. אז נעלה שנינו לקורבן. את על המוקד. אני על הצלב. נמוך את הקידוש השם. טיפש. זה מקובל אצלכם, לא? זה לא מצליח. מה לא מצליח? שום דבר. לאן זה ילך, סופי? מה ילך? אם יש משהו שירשת מההורים שלך, זו קליטה מהירה. תחזרי רק את זה. אנחנו אוהבים אבא. נכון, אז בלוד היינו ילדים, אבל כשהוא הגיע ליפו גבר, עם מגבעת ושפם, הבנתי שאף פעם לא נפרדנו באמת. סופי, סלים בחור מצוין. מוכשר, חרוץ. בעל גאווה לאומית. אתה תביני, הגאווה הלאומית שלא גרה ממול. מה תעשי? תתוודי על הסטיות הציוניות שלך אצל הכומר. אני הייתי מוותרת על ארץ ישראל, אבל סלים לא מוכן לשמוע. זה הבית שלי, הוא אומר. סופי, את
לא צמחו לנו השורשים לעומק. שורשים לרוחב זה סרטן, וזה אין לי רצפט. ונדמה לי שגם סלים עוד אין. אדום פיינברג! דוקטור עץ! דוקטור עץ! חיים לי מאוד! כבוד גדול! שמעתי עליו המלצות חמות! כבוד גדול! ישב נא! שמעתי גם על אבי, שהיה לו עם הברון. גם אני עברתי את אותה החוויה. עם כל הכבוד ההשקעות שלו במושבות, יהודי שחצן, גס רוח. הצגתי בפניו את התוכנית שלי לשיקום העם היהודי בפלסטינה. אפילו הייתי מוכן להעביר אליו את הזכויות. הוא הסתכל עליי כמו על מטורף. לא לדבר על יישוב יהודי בכל רם! מי שהוא עוד ישמע! הייתי צריך לספר לו על הצעירים שהציעו לי לייסד צבא עברי ולכבוש את פלסטינה בכוח. ומה כבודו אמר? אל תיבהל, לא קיבלתי את ההצעה. למרות שכמעט בכל פעם שאני נואש מהמגעים הדיפלומטיים שלי, אני חולם על כיבוש צבאי. הנה, אמרו שיעבירו את קפריסין לגרמנים, ובא לי רעיון. למה שלא נאחז בקפריסין, ויום אחד נעבור לפלסטינה, ונכבוש אותה בכוח? וכבודו מוצא לו חיילים למלחמות שלו. לא מעט. יש ארגונים להגנה יהודית של סטודנטים בווינה, בגרמניה. אני צריך אנשים כמוך, פיינברג. אלה שלא נבהלים מהברון. עכשיו אנחנו יודעים היה ציוניות של דוקטור הרצל. אימון גופני ליהודים מוזנחים. אם אפשר שאלה, מדוע דווקא כאן? ואני חשבתי שהשכל היהודי, המוסר והרוח היהודית הם בעצם תמצית היהדות. אין רוח. גם אני של רוח, אבל קודם צריך לעמוד בשתי רגליים על האדמה. פולחן של אדמה ורוח הם אלו שהשכיחו מאיתנו מדוע אנחנו מבקשים שחרור לאומי. זה העושר הגדול אליו אנחנו כמהים אלפי שנים. מדינה של עבדים כנועים, כנועים בדיוק כמו שהם כנועים לפקידים שלו. ומה עם ראש זקוף? עם גאווה לאומית! אומה של שנוררים! מאות אלפי שנוררים, וכולם רוצים שאני אפרנס אותם! שהסולטן לא ישמע! שאף אחד לא ישמע! הסולטן שלך שקרן! אתה חולם! וכל החסידים שלך קפצנים ושנוררים! אתה הפכת אותם לשנוררים! עם השיטה שלך! עם העריצות שלך! עם הכסף שלך! ומי אתם בכלל, חובבי ציון? אני עשיתי את יישוב הארץ, לבדי! איזה יישוב בנית? מי שמע עליו בכלל? מי צריך אותו? תגיד לו כבר, פיינברג, מה אתה חושב עליו? מה יש לך עוד לומר, פיינברג? למה אתה שותק? תגיד לו כבר, פיינברג, מה אתה חושב עליו? תגיד משהו, פיינברג! תגיד לו כבר, פיינברג! תגיד משהו, פיינברג! די! די! כסף, כוח, כוח! פיינברג לא יודע כלום! בובות! בובות של ההיסטוריה! יוסף? יוסף? אני תובע, ברטה. רציתי לעשות היסטוריה. ויוצא שההיסטוריה לש... לא, יוסף. אתה עשית היסטוריה. אבל היא כמו תמנון, נקרחת מסביבך, לשוף אותך בעקבים. אני בובה של קש. לא. אתה הגיבור, יוסף. אבל הגיבורים בשר ודם רק בספרים, בתיאטרון. בחיים הגיבורים היא קש. הרסתי אותך בעקב. לא הרצת, נתת לי חיים. בארץ, לא זרועה. זרועה, חיים ודם, והרס, ותקווה. אין עוד תקווה. נכשלנו, ברטה. נכשלנו. אין עוד תקווה. נכון, אבל מי לא? כל ההיסטוריה, שיר ארס לגיבורים איתי, זה
סיפור של כישלון עם פייטים וזיקיקים. חבל עלייך. חבל על הילדים. הבת הבחירה שלך? דווקא עושה היסטוריה. עוד מעט תביא לך אחוות עמים קטנה. מסלסלה וחיפולים. די לדבר על חסלים. אנחנו כבר עשינו פה היסטוריה. הרבה ניסים חוללנו. את חוללת בנס גדול, אבל בשביל זה לא דרוש כל מפעל ההתיישבות שלכם. אל תהיה ציני, סלים. הארץ כבר אחרת מאז מפעל ההתיישבות שלנו. גם אתם נהנים. כשאנשי חדר ייבשו את הביצות, סכנת המלאריה נעלמה גם מהכפרים הסמוכים. זה נכון, וגם הג'מוס שחי בביצות ופרנס אותם. אבל בסדר, בואי נדבר על ייבוש הביצות בחדרה. מי ייבש לכם אותם? את יודעת במקרה? 300 פועלים מצריים. המהנדסים שלכם גומרים למפות את השטח, ויש בעיה. מי ייבש לנו את הביצות? לא המתיישבים, חלילה. הידיים היהודיות שלהם מעודנות מדי בשבילכם. אנשי הכפרים הסמוכים? הם לא כל כך נלווים ממפעל הייבוש. פרימיטיביים. לא יודעים מה טוב להם. אז מה רצה הגורל? החברה הבלגית שבנתה את מסילת הברזל מיפו לירושלים הביאה 50 פועלים מצרים, וכשנגמר הפרויקט הם נשארים בלי עבודה. אז מגיעים אליהם המהנדסים מחדרה עם תעסוקה חדשה, ייבוש ביצות, היסטוריה. ומכיוון ש50 פועלים אינם מספיקים למפעל הענק של ההתיישבות העברית, נוסע האדון המהנדס למצרים ומביא משם עוד 250 פועלים, וגם 32 פועלים אנגלים, שאחד מהם דרך אגב הוא בשביל בית חולים שדה, כי אנחנו כבר רואים את הנולד. וככה בכוחות משותפים סופי התגברנו על הביצות והמלאריה, ומי שמבקש את זאת בשטח יבוא לכפר שכים מול חדר וימצא שם 100 קברים של פועלים מצריים, זכר לשיתוף הגורל בין עמי האזור. זהו? אנחנו רק ומכלים אתכם? לא, סופי, לפעמים אתם סתם מנפנפים אותנו, כמו שנפנפתם במטולה את העיקרים הדרוזים שישבו על האדמה כמה מאות שנים. די, די, סלים, אתה מייאש אותי. מה יהיה איתם? נהיה ביחד, סופי. אין מפלט. שני יתומים. אתם הבאתם את היתומים בפלסטין. אתה תתרחק ממנה, שמעת? אבא, יוסף. אנחנו לא רוצים זוגות של יתומים. אבא. לא בשביל זה הקמנו פה ישו. יוסף! כל הכבוד, אדון פיינברג! מה, נודרמה צרפתית? כמו בספרים. גם אצל הכובש הכי נאור. האקדח הזה חיכה בסנקט, מהמערכה הראשונה. ועכשיו, מגיע לו לראות. או שאולי הוא כבר ירד? רק תגיד לי בבקשה, אדון פיינברג. בשביל מה כן באתם מילה? אני מה תתגרה בו? לחיות חלום. בחלומות הכל מותר! בובות של תיאטרון עם אקדחים לעץ. לא! לא טוב. הלב שלך, אתה תולה עליו יותר מדי. צריך לברוח לכמה שבועות. נגיד תיסע ליריחו, לבד, שאף אחד לא ידע. מנוחה מוחלטת.
סוד. שלך קצת איתי הייתי אומרת, אבל גומר בסוף. כמה לקח לך? 19 שנה? בית של אבא שלך, אבו כביר. כן, הרבה זמן. 20. דיברנו רוסית. אני דיברתי. גם אני דיברתי, רק שלא שמעת. היית כל כך עסוק בלדבר מהר ואני רצתי אחריך. וניסיתי לנתח את הטיות הפעלים. הבנתי אותך, פיינברג. בייחוד את הקטעים על ברטה והילדים. איחרת, מריאם, חשבתי. כל החיים שלי אני מתכוננת לרגע הזה. צרפתית, גרמנית, הנימוסים, כימיה, דסטייבסקי, הכל. וכשהוא בא, הגבר שלי, האיש של חיי, הוא כבר תפוס. של אחרת. כבר אז ידעתי שאין מה לכבוד, גם אם חיכיתי. כובש נאור, היית באפריקה, על הירח, ואני פה, עם שורשים של רוח זרועים בחול. משחקת את החיים שלי על קלף מפסיד. לא שגירשתי את התקוות הקטנות, אולי ברטצ'קה ברחה לך ברוסיה, כמו אשתו של לבונטין, אה? אני עקבתי אחרי לבונטין עד שבאתם ליפו. אתם עליתם על הקרקע, והיא נשארה לרגע מאחור, הלב קפץ. פרידה? לא. אתה נוסע לאירופה, לכבוש, והיא נשארת בראשון. צעד אירועי, מה יש לך להציע מול סולביג, מריאם? הייתי מוכנה לשיר לילדים שיר ארס יוסף, אפילו ברוסית. אבל לא נתת לי ילדים עד היום. עכשיו, כשידעתי שאתה כאן... מי ידעת שאני כאן? דוקטור לואיס, שאף אחד לא ידע למצוא אותך. תאמין לי, החזה השעיר שלו זה לא בית הבראה. למה, מריאם? למה אני? אתה מגיע מגזע מפסיד, פיינברג. כמוני. רק שאצלי זה אישי ואצלך זה לאומי. ככה נפגשנו. וככה הלכנו כל חיינו, כמו שני קווים מקבילים. אתה מכרת את החיים שלך לצו ההגשמה הלאומי, ואני סרסלתי את המצפון הלאומי שלי לרגש. לא לקיץ'.
פרטה ניצחה אותי עם הבלדה של שופן. אם משהו אכל לי את הלב, זה היה לשמוע אותה מנגנת. ידעתי שהיא מכוונת לא רק אליך, גם אליי. ההיפנוזה שלי התקפלה לפני הבלדה של אשתך. היא ריתקה אותי לאדמה וקימתה אותי כמו בובת סמרטוטים. אני פלסטינית גאה, יוסף. לא פלסטינית מזויפת, כמו אגודות החנבנים שלך, או העולים שלך שיורדים מפה לפני שהספיקו לעלות. יש לנו עם פה, וגם לנו יש סופרים. תלמד. אלקוואקיבי, שמעת? לא. הפוליגלוט שלנו לא למד ערבית. ובווינה, 2 מטר משמאלי, כן, שדיבר לכם עברית, יוסף אל-חלידי, כתב ערבית. עכשיו הוא ציר בפרלמנט בפושטה. כוכב! לנאומים שלו מוכרים כרטיסים ביציע. ויש לו תכתובת עם דוקטור הרצל שלך. תקרא, תבין. הפסדתם מההתחלה. הציונות שלכם זו טעות בחשבון. אפילו הדוקטור כבר יודע, כשמחליפים רגש בכסף, הגיאוגרפיה כבר לא חשובה. עכשיו יש משהו חדש, שמעת? אוגנדה. אוגנדה. אפריקה, זוכר? מקורות הנילוס. תוכלו לשלוט על כל המים של מצרים וסודן. כמו מדינת הציפורים של ארסטופנס. קראת? קומדיה. האוטופיה הציונית של דוקטור הרצל הם הרבה יותר כישרון. אז בוא תשמע מה מצחיק בקומדיה שלכם. יוצא שכל החברים שלך, כן, כאן, במושבות של פלסטין, תומכים בהתיישבות באפריקה. והדובר הכי נלהב שלהם זה בן יהודה. למען אוגנדה, הוא מגייס את המילים הכי נרגשות מהמילון שלו. אתה רואה? אני שוחה בחומר. אני כבר לא אמריה. רציתי לעשות היסטוריה. אני רוצה שההיסטוריה לא שווה. את קיימת, מריאם. מריאם. את קיימת. קיימת, יוסף. אני לא חלום. אשמח לדעת, דוקטור ברויר, זוכר? אז דוקטור פרויד, חבר שלו, שלא יודע להפנט. לא הרים ידיים וכתב ספר על חלומות. לא תנחש מהגיבור שלו, יוסף. אדיפוס. כן, גם הוא כישלון נפלא מההתחלה. וגם הוא שוכב עם הכישלון שלו. עכשיו דוקטור הרצל הולך לברוח למפלגש חדשה, מלכת שווה, זה בפולקלור הלאומי שלכם, לא? וכל הקולוניסטים שלך התנחלו איתו במיטה של מאמה אוגנדה. לא ייתכן. עוד לא למדת, יוסף, שאתה חי בעננים. אתה אולי היחיד שבשבילו מדינת הציפורים האמיתית. כי אתה לא האמנת בה, מהרגע הראשון. רק לא העזת לגלות את זה לעצמך אף פעם. בקרב אחד הפסדתי, יוסף. רציתי להיות אשתך ולא הייתי. ברטה השכיבה אותי עוד לפני שהגענו אל זירת הבוקס. עכשיו שולחים אותך אל פלגשים באפריקה. משם, אתה יודע, הדרך ישר מובילה לג'ונגל. תפנה אחורה, יוסף. אם האירופה מחכה בלב לבך, לא תמיד היית כוזרי. בואי אל אמא, יוסף. אמא יתומה, יוסף. תן לי רוצח. עכשיו דבר אל הרוסית כמה שתרצה. של נקור חיפר עולה
אבל סיניה... בובה יפה. יוסף? חיכינו יחד לשוטרים! היסטוריה באדום! אנחנו יחד, יוסף. שתי בובות, ביחד. שם בכיכר, מול תחנות הרוח, מפסידים ביחד. עכשיו אתה שלי. בכישלון מעבר לייאוש. יש אחוות עמים. תישן, יוסף. יוסף, תישן, כבר לילה. אוגנדה! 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 אנחנו אנשים שיש להם ארץ. אפריקה היא ארץ עתידות גדולות. בעוד אולי חצי אבל שנים תהיה אפריקה, אמריקה חדשה, ואולי אף יותר פורחת מאמריקה. ומה עם ארץ ישראל, בוגד? מכרת את ארץ ישראל בשביל הקורשים? באוגנדה נקים לנו מדינה יהודית. באוגנדה יקים העם היהודי צבא גדול וחזק, אשר בבוא היום יחזור ויכבוש ויוריש את ארץ ישראל מידי ים הארץ. די לחדרת! די לטורקים! די לשם! אוגנדה! אוגנדה! תתביישו לכם! נזרקי אתמול שולטים בנו! אפילו על מי! הגדחת! כולה איזה ארץ ישראל ארץ! בבאזל נולדה ובבאזל מתה 6 שנים אחר כך, ולא נותר ממנה דבר מלבד שם שמתרוקן מתוכן. וההיסטוריה? היא תחכה. יעבור זמן, יקומו אנשים וינסו שוב להרים את הדגל הציוני. ואם יקום חכם מדיני וינסה להוליכם שוב לציון בדרך מדינית קצרה, יפתחו בפניו את ספר דברי הימים של הציוניות ויראו לו פרק הציונות המדינית. אנו נתהלך לנו לאיתנו בדרך הארוכה ולא נדחק עוד את הקץ. Oh.
Thank you.